יש לנו אישור רשמי לכך, מותר לפרסום כרגע, תכף עוד דקה ימשי מתי. הכתב"ם ששוגר בבוקר שבת פגע אכן בביתו של ראש הממשלה בקיסריה. הנה התמונות של הפגיעה. אירוע חמור מאוד, מדאיג מאוד גם. הצליחו להגיע ישירות לחזית הבית של ראש הממשלה, והכתב"ם פגע שם בהחלט... סוד הכי גלוי במדינה הותר לפרסום. רגע מאוד מאוד מדאיג ומטריד, והאיראנים, אני מעריך, יקבלו את התשובה על העניין הזה.